הפרטים, יש במשל שופטים שלוש מצוות ממלכתיות. יש עוד הרבה מצוות, אבל שלוש מצוות מרכזיות שהן קשורים לתפקיד של המלך. כל הפרשה כולה עוסקת בחברה בישראל, איך להנהיג חברה בעם ישראל. אז עכשיו שלוש מצוות הן מינוי מלך, מחיית עמלק ובניין בית המקדש. עכשיו זה שלוש מצוות אלו, אז זה לא כתוב מחיית עמלק בפרשת שופטים, פרשת כי תצא כתוב מחיית עמלק, אבל יש שלוש מצוות ממלכתיות שחלות על עם ישראל כשהוא נכנס לארץ ישראל. הוא צריך למנות מלך, הוא צריך להילחם נגד עמלק, והוא צריך גם כן לבנות בית המקדש. האם יש לזה סדר? אז הרמב"ם מביא מדברי הרמב"ם בהלכות מלכים שיש בזה סדר. מינוי מלך קודם למלחמת עמלק. אנחנו אומרים ככה, מתי עם ישראל צווה ללמחות את עמלק? שיהיה מלך ומלכות ישראל. בזמן שאול, שנאמר, אותי שלח השם למושלך למלך, ואתה לך והכית את עמלק. עכשיו שיש מלך בישראל, אפשר לקיים מצוות מחיית עמלק. אחרי הזרע עמלק, אומר הרמב"ם, קודמת לבניין הבית, זה לפני בניין הבית, שנאמר, היא כי ישב המלך בביתו והשם הניח לו מסביב מכל אויביו, הוא גם לחם נגד עמלק דוד המלך. ויאמר המלך לנתן הנביא, ראנה אנוכי יושב בית ארזים, ארון אלוהים יושב בתוך העירייה, זה הגיע הזמן לבנות בית המקדש. אנחנו רואים יש פה סדר, אנחנו עכשיו לפי הרמב"ם לא יכולים לבנות בית המקדש. למה? כן, עדיין אין לנו מלך, ועדיין לא נמחה עמלק. כשאנחנו רואים מה שקורה בארצות מסביב, אנחנו לא יודע איזה עולם אנחנו חיים. חיים בכזו אכזריות. זה עולם, כאילו, 100 שנה עברו מהשואה, שום דבר לא השתנה. העולם, יש רוע, זה מפחיד את הרמת הרוע. כמה קילומטר מפה? מה? כמה קילומטר מפה? כמה קילומטרים מפה, כן. זה פשוט... פשוט קשה להאמין. אז זה העבודה שלנו, קודם כל למחות את עמלק, למחות את הרוע הזה מן העולם, אחר כך נאפשר. קודם מלך, מחיית עמלק. אם עמלק הרב? מה? אם עמלק? זה אני לא אמרתי. עמלק, על פי הלכה, אין עמלק. אבל הם מתנהגים כמו עמלק. לא שזה הלכה של עמלק. אז אתה תלך, אם תיקח נשק, תלך להרוג אותם. אתם לא רוצים שתעשה את זה, זה סוכה. אז תדע לך שמפני הלכתית אין עמלק, אין ואין אדם פרטי יכול לקבל החלטות של מלחמות. משמע איפה שמינוי המלך, אז מזה שהמלך הוא חייב למחות עמלק, והוא חייב לבנות בית המקדש, שמינוי המלך זה לא רק מבנה השלטון, איך להנהיג את השלטון בישראל. למלך יש לו תפקידים מאוד מאוד גבוהים, בנוסף לתפקיד החשוב ביותר, לדאוג לחברה צודקת וכו'. המדובר הוא בכל צורת חייו של העם, במדינה שמצווים אנו לייסד, ועל גבי התשתית הזו, כאשר קמה המדינה ונהייתה, מחויבים אנו לעלות אל המצוות הממלכתיות הבאות. אחרי שיש לנו מלך, צריך לדעת, צריך להחית את עמלק ולבנות בית המקדש. אם כן, המצווה הזאת שמינו המלך, זה מבליט משהו מאוד חשוב ביהדות. שהיהדות אינו רק עניינו של הפרט או כהילה. זה לא רק עניין של שבת וכשרות ולהגן מצוות הקהל או דברים קהילתיים, תפילה בציבור או דברים כאלה. שזה דבר חשוב מאוד, אפילו מצוותיו של היחיד, כציצית ותפילין, אינן יכולות כשלם עצמן לבטא את היהדות. היהדות זה לא רק זה, גם זה, ולא רק זה. רק המצוות הללו, מצוות השלטון, המלחמה ובניין הקודש כראוי, מבטאות את מסגרתו של המכלול החי הקרוי יהדות. מה אתה רואה? שצריך מלך כדי לבנות בית המקדש.
זאת אומרת, בלי מלך, מלך הוא נצחח לא רק לדברים החומריים, הוא גם נצחח כדי לקיים את הייעוד של עם ישראל. מכלול המעצב ובונה לאומיות, ארץ, מדינה ומלכות. אולי, הודגש היטב אופייה של הממלכה הראויה, יש פה ציווי בפרשה שלנו שכל כך יפה, על המלך. רק לקרוא את הפסוק הזה, זה ממלא שמחה לראות את הפסוק הזה. והיה כשבטו על כיסא מלכותו, שכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר, שני ספרים, לפני הכהנים הלויים, והייתה עמו, וקרא בו כל ימי חייו, למען ינמל יראה את השם אלוהיו, לשמור את כל דברי התורה הזאת, ואת החוקים האלה לעשותם. ואתה רואה עד כמה המלך, הנהגה, צריכה להיות קשורה לתורה. ספר תורה של מלך, זה סמלן, זה הסמל של עם ומדינה אשר התורה היא לחם חוקה, היא להם חוקה, חוק ומשפט. הרמב״ם מחמיא וכותב ככה, יוצא המלך למלחמה והוא עמו, נכנס והוא עמו, יושב בדין ועמו, מיסה והוא כנגדו, יושב, נכון, ממולו ספר תורה, שנאמר, והיית עמו, קרא בו כל ימי חייו. רק מלכות אשר כזו תוכל לגשת להצליח במשימות אשר לפניה, מחיית עמלק ובניין בית הבחירה. רק כך בקודש יוכל העם לבנות ולהיבנות לעד עד בארץ נחלתו. זה נראה כל כך רחוק. מה? אבל אתה יודע, זה נראה כל כך רחוק, כי אני אחשוב מה היינו, איפה היינו לפני 100 שנה. נכון. השאלה היא, איך יבחר המלך? זה המשיח שיביא את המלך? זה העם שצריך לבחור את המלך? כן, באמת שאלות, שאלות קשות ביותר. אבל כמובן צריך קודם כל להכשיר את האומה, להיות מוכנה לזה. העבודה שלנו היא להכשיר את האומה. כי אי אפשר לעשות את זה בכפי. אחר כך אתה מודש. אתה יכול, צריך שעם ישראל, ועם ישראל, יש התקדמות עצומה בעם ישראל. אם אתה רואה עם ישראל בגולה ועם ישראל בארץ ישראל, אתה רואה את ההבדל. עם ישראל בגולה זה קומץ של אנשים דתיים. עם ישראל בארץ ישראל, מדינת ישראל, זה עוצמה היום. היהדות היא עוצמה. היא הולכת מתעצמת. צריך לעשות את זה לאט לאט. ולא להפחיד, לעשות בו חוכמה, באהבה. אין דמוקרטיה. יש כוח. אני